ג'סיקה כץ, בביצוע מרגש. אני כאן, היי מדענים! אני מגיע אלייך. ובאמת בביצוע מרגש לשיר המרגש הזה. גם זה זמן להגיד תודה לזיו קורן, שמאחורייך הוקרנו תמונות לרגשות שלו ממבצע צוק איתן, שממחישות את אחוות הלוחמים של צה"ל. אז זה גם הזמן להגיד תודה ללוחמים הנהדרים שלנו, לגיבורים שלנו. וגם תודה לגיטריסט המופלא, אריאל בן עמי, שניגן איתך את השיר הזה. אביב, כן. מה חשבת? היא הצליחה לעמוד בביצוע, ג'סיקה? אני מאושר, גם עבדנו הרבה על זה, וגם יש לה משהו, כמו שאמרתי תמיד, מאוד מאוד קלאסי. היא נורא נורא קול, היא לא מתחנפת, היא לא שמלצית. זה נע אזורים של שדלרי לאחרות, אני מאוד מאוד אוהב אותה. וגם יש לה גם הרבה כריזמה, נכחות, שהיא שרה, היא שרה. ודווקא אצלה, לשמחתי, בחזרות היא פחות טובה, ולעבודה היא פחות טובה, עד גרועה, אבל שהיא פה, יש איזה קסם, שהיא על הבמה, היא תמיד ווינרית, וזה מקסים לראות את זה. The winner takes it all, אבל זה אנחנו נגלה אחר כך. מוש, מה אתה חשבת על הכיוון שאביב לוקח את ג'סיקה? דבר שאני צללתי לגיטרה, זה היה כיף גדול, שפתאום היה עוד גיטריסט כזה גדול. מהטעויות, דרך אגב. תודה רבה. מהלהקה של אביב. וכבוד על האומץ, לקחת שיר כזה, זה אחד השירים שאולי הכי גדולים שיש לי דייט סטרט, ואני... זה היה רגע כבוד. באמת לקחת שיר כזה שהוא לא כזה להיט, ענק. נכון, לגמרי. לפחות לא היום. כן. וגם היא אמריקאית שהגיעה לישראל לתוך מלחמה, וזה נורא יפה לראות דרפים דרים שלה את זה. אז זה כיף גדול. כיף גדול. חוץ מזה, יש לך עוד דרך. וזה כיף שיש לך עוד דרך, כי באמת יכולה להגיע למקומות מופלאים. ואני מאוד מכבד את זה שאת רוצה להגיע לשם לבד. תודה. כבוד. אוקיי, אז ג'סיקה, הצלחת לרגש אותנו. את יכולה עכשיו, אחרי ההתרגשות, לנוח קצת. אנחנו נתראה עוד מעט בשלב ההכרעות, בנבחרת של אביב. תודה רבה בינתיים. תודה לך, תודה לכם. היי, גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן.